סיכום פרשני קצר של פרק אפוקליפסה אחר פרק. פרק 8 כאן נפתח החותם השביעי, כאשר הוא נפתח שקט חגיגי מתרחש בשמיים, למשך כחצי שעה. שבעה מלאכים שנמצאים לפני כיסא אלוהים האב זוכים לשבח הצוצרות. בשלב זה, מלאך אחר מוסיף קטורת לתפילותיהם של אנשי האלוקים על פני האדמה והאומה עולה לפני נוכחותו של אלוהים ושיפוט מתבצע על פני האדמה ברעמים, קולות, ברקים ורעידת אדמה. המלאך הראשון נושף בחצוצרה והיה ברד ואש ששרפו שליש מעצים וכל האשב. המלאך השני נושף בחצוצרה, ועם גדול, בוער באש, נופל לים והים בחלק השלישי קיבל את אדם. כאן מתים שליש מהאישויות החיים בים ושליש מהאוניות נהרסו. המלאך השלישי תוקע בחצוצרה, ומלאך גדול אחר יורד לכדור הארץ, ואושה משפט, על חלק שלישי מהנהרות ומקורות המים ואנשים רבים מתו, כתוצאה מהמים המרים. המלאך הרביעי נושף בחצוצרה והשמש, הירח והכוכבים קו, כך שלא יהיה אור בחלק השלישי של היום או הלילה. פרק זה מסתיים בהשתתפות מלאך אחר, המופף בשמיים ואומר בקול רם, וואו, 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 לעלו השוכנים על כדור הארץ בשלוש תקיעות החצוצרה שעומדות להישמע. זה מגדיר שיקול דעת גדול וחרטה גדולה יותר.